דנינו, תעשה טובה בזהירות. בוא תעזור להם. בוא תעזור. אתה יכול טיפה. זהו. קח שמאלה חזק. אתה עולה פה. איפה? פה. נעלה פה? כן. הוא לא יעלה. יעלה פה. מהמצב שאתה נמצא, תבור לשם. זה לא טוב. לא טוב. אליעזר, זוז מאחורה, רק. זהו. זהו. לא לדחוף, רק להחזיק שלו. דוד, תסתכל עליי גם. לבוא לעזור? לבוא לעזור? לא. לא, תמשוך אתה, אל תבוא עליך. אין מקום לשתיים פה. תן לאט. טיפות של גז. כן, יופי. תחזיק את הטרקטור. צילמת בווידאו? ככה אתה רוצה? למה הפסקת לצלם בן? אתה רוצה לבוא לשם? אחורה ואני עולה מפה. אתה צודק. עכשיו אני אעשה... הוא לא יעבור מפה? הוא לא יעבור, הוא צריך להיות חלק על הסלע. מי יבוא בתור? כאילו אחריו. אבא שלך. אחר כך, כאילו, אתה שהוא יגמור, שיעלה למעלה. פה עלינו פעם קודמת. לא נכון. זה עלייה קשה. אז אולי נשים עוד אבנים גדולות פה שיהיה לו קונטרה. לא יעזור לנו, זה יעיף את האבנים. לא, חכה, אל תזה. אנחנו רק מחזיקים שלא... תעלה לי פה. יפה לראות אותם ככה עובדים. עוד אחורה. אני רוצה לעשות עוד אחורה. אתה יכול עוד. זהר. אתה דיסקט. זהו. אליעזר, זוז משם. גיבי, אני לא יכול ללכת אחורה טיפה? אתה יכול. עוד אחורה אתה יכול. אתה יכול עוד. הבעיה שאין פה מעבר. רגע. יאללה. לא כדאי לעלות עם שני גלגלים לפה? לא. זה מה שאני רוצה. רק צריך זהר לנסוע מאחורה. אחורה קצת. קח את הימינה שלך. ימינה, תסתובב את הכידון ימינה. עוד ימינה. בסדר? זהו, מהמצב הזה. שמאלה. בדיוק, אתה בנקודה הנכונה. אתה בסדר. אתה בלואו 4x4?
לתפוס? לא, מה פתאום. כמה אני יכול ללכת? תגידי על הסלע. אתה יכול 30 דקות. והרו, אני נוסע אחורה. דוד, אתה יצאת, זהו. זהו.